היום נכין שקשוקה מושלמת לארוחת בוקר. זה כל כך פשוט להכין, אבל הטעם פשוט מושלם. בואו נתחיל. נשים בנדיבות שמן זית במחבת. כן, שקשוקה צריכה שמן זית בנדיבות. נוסיף בצל סגול, כל הכמויות מופיעות למטה בסרטון. נערבב קצת. נוסיף שיני שום. שוב נערבב טיפה. נוסיף מלח, בהתאם לטעם האישי. מערבבים. נוסיף גמבה. נערבב שוב. נוסיף פלפל ירוק, בהתאם למידת החריפות שאתם אוהבים. גם נערבב טוב. נוסיף כף של רסק עגבניות ונערבב עד שזה יחליף צבע. נוסיף עגבניות מרוסקות. נערבב היטב עד שזה מצטמצם. נוסיף את הביצים, נחכה משהו כמו 5 דקות, ואז פשוט נפזר פטרוזיליה מלמעלה ונגיש ארוחת בוקר מדהימה. תהנו.